שבט הראל מציג מחנה גיבורי על 2014. מפה קופטת אלמניה שוברת, שבט הראל יודע את הכלל. לכל כלפייך מביא את חבלייך, תגידי מתי תרימי את הקלף. החניכים באים עושים מהומה, כולם נהנים ממוריה, ורק איתך שוב מחייך מבפנים. הראל מגרש את כל השבטים, כשאת בשבט יש ימי עבודה, תגידו עד מתי? עד מתי? כשאת במחנה נחד שלא בא איתך לקפוץ, כולם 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 היי! כשאת במחנה נחד שלא בא איתך לקפוץ, איך את יודעת נחש? הראל זה לנצח, המון פרסים לוקח, כל שבט פה משפיל מבט. ואת יודעת שבמחנה שלנו גיבורי על זה המשפט. החניכים באים עושים מהומה, כולם נהנים ממוריה, ורק איתך שוב מחייך מבפנים. הראל מגרש את כל השבטים, כשאת בשבט יש ימי עבודה, תגידו עד מתי? עד מתי? כשאת במחנה נחד שלא בא איתך לקפוץ, איך את יודעת נחש? כשאת בשבט יש ימי עבודה, תגידו עד מתי? עד מתי? כשאת במחנה נחד שלא בא איתך לקפוץ, איך את יודעת נחש?